שלושה דברים יש בעולמנו שהם העיקר הניסיון שהאדם עומד בו במשך ימי חייו, ועליהם נאמר על ירך המזבח ספונה. על ירך זה מה שנקרא ברית קודש, שמירת הברית, זהירות מעריות, נשים, הדבר הנורא והיום הזה, החטא הנורא הזה שמחלה כל חלקה טובה, שעליו נאמר ולא חיליתי את בני ישראל בקינתי, שהניסיון הזה רבותיי הוא הקשה ביותר שיש, והוא מחריב את העולם ממש. ואנחנו יודעים מה קורה בקיץ, בכל פינה תחת כל עץ רענן, איזה ניסיונות, איזה מראות נגעים, יש כאלה שזה אצלם בבית, לא צריכים לצאת החוצה, יש להם מסך טלוויזיה ענק ושם אתה מביא את כל הגיהנום לתוך הבית, יש כאלה שזה בתוך המחשב. יש לך על ירך המזבח. מה זה מזבח? זה שולחן, זה תאוות אכילה. צפונה, מצפון זהב יעתה, זה ניסיון הממון. אז יש לנו ניסיון שנקרא נשים, יש לנו ניסיון שנקרא אכילה, ויש ממון. אמרתי, זה ראשי תיבות אמן, אכילה, ממון, נשים. אמן. ואמרה האישה, אמן, אמן. כל אחד מאיתנו צריך לדעת שרבותיי, שכל ניסיון מהם בפני עצמו הוא גדול. מה עושים? איך אפשר להינצל, רבותיי, מדברים שהם חלק מהמציאות שלנו? אנחנו לא יכולים להתכחש לזה. אני נמשך לאישה, אני נמשך לכסף, אני נמשך לאוכל. מה אתה רוצה ממני? כך נולדתי. איך אתה שומע אנשים היום מדברים? מה אתה מתבייש? זה טבעי. וזה יופי. זה טבעי. זה טבעי שאני עצבני, יותר חבוקס. זה מאוד טבעי. מה זה לא טבעי? הרגזת אותי, אני מוריד לך פצצה. הרגזת אותי יותר, אני דוקר. המילה טבעי היא מילה הכי טיפשית שקיימת עלי אדמות. מה זה טבעי? טבעי שהאדם מתנהג כמו בהמה, זה טבעי. שמה הורים שלך מחנכים אותך? כי עיר פרא אדם יוולד, נולדתי פרא, וצריכים לכוון אותי. עיר פרא, סוס פרא יגיד, אני סוס פרא, אוקיי. אז אי אפשר לרכב עליי, מי שירכב אני מרים רגליים ואני זורק אותו לירח. הוא יפול לשבור את ידיו ורגליו וימות במקום. מה עושים? מלמד הבקר, לוקחים אותו, קושרים אותו עם חבל לעמוד, מתחילים לעשות עם השוט ככה, הוא משתובב, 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 הוא מתרגל לקבל מסלול, לקבל כיוון. יש מישהו שאומר לך מה לעשות. לוקחים ילדים, מחנכים אותם מגיל קטן, יש חינוך, יש אבא אמר מילה, אמא אמרה, המורה אמר, הגננת אמרה, ולא משנה מי, אתה תתרגל לקבל מרות, לקבל שלטון. אתה לא עושה מה שאתה רוצה, אתה עושה מה שיגידו לך. אתה עושה מה שטוב לעשות. אתה לא תעשה מה שהיצרים שלך אומרים לך לעשות. הרבה פעמים אנחנו נראה את הילדים שעושים דברים באמת, שהיצר השתלט על הילד, אנחנו נצטרך באמת לכוון אותו. מה אומר שלמה המלך? איוולת כשורה בלב נער. יודעים מה זה איוולת? איוולת זו טיפשות. איוולת קשורה בלב נער. בלב הילד קשורה האיוולת, הטיפשות, הרוע, המעשים המכוערים. מה אומר שלמה המלך בהמשך? איוולת קשורה בלב נער, שבט מוסר ירחיקנה ממנו. אתה יודע איך אתה מרחיק ממנו את זה? שבט מוסר. שבט מוסר זה מקל. ומרביצים? לא צריך. בלי מכות. עצם העובדה שהחבר והמקל יהיה תלוי על הקיר. ואתה תגיד לילד, ראית את זה? תראה בעלת. יש דבר שנקרא שבט מוסר ירחיקנה ממנו, זה שבט הלשון. אבא יודע להוכיח את הבן שלו עם הלשון שלו, לא בצעקות. מסביר לו, ומסביר לו כמה דברים חמורים, וכמה ההתנהגות הזאת לא נאותה ולא ראויה, וזה לא שייך, ואני לא אקבל את זה, וזה לא מקובל. הילד הזה פעם, פעמיים, שלוש. ותדעו לכם, רבותי, אנשים חושבים, אמרתי לו את זה 10 פעמים. אומרים חז"ל, הוכיח, תוכיח את עמיתך, ולא תישא עליו חטא. אמרו חז"ל, מה זה הוכיח, תוכיח? הוכיח את עמיתך, או תוכיח את עמיתך. אומרת הגמרא, הוכיח, תוכיח אפילו 100 פעמים. בשביל מה 100 פעמים? בשביל מה? 100 פעמים שכתוב בגמרא, מי שיודע, זה לא 100. 100 זה 1,000 וגם מיליון. למה? לפעמים פעם ראשונה לא ייכנס, שנייה לא ייכנס, 80 לא ייכנס, 90, 100 ייכנס. 101 ייכנס, 200 ייכנס, אבל בסוף ייכנס. אסור לך להתייאש. אסור לך להתייאש.
אתה צריך לדעת את התפקיד שלך. אינך צריך לעשות חשבונות. אתה עושה את מה שהשם ציווה. השם ציווה אותי להגיד, אני אומר, אני מוכיח. מה יהיה הלאה? זה כבר לא עסק שלי. וזה רבותיי, זו רבותיי עיקר העבודה. שעובדים עם תינוקות של בית רבן במקום של תלמוד תורה, בבתי ספר בית יעקב שעובדים עם הבנות, בתלמוד התורה שעובדים עם הבנים, לחנך אותם ולהביא אותם לדרך המלך, להדריך אותם, להעלות אותם על המסלול, על המסילה או לבית אל. וזה כל אחד צריך לדעת, רבותיי, שזה חלק מהמהות שלנו, חלק מהיישות שלנו, יש רוע דבוק בנו, דבוק. צריך לדעת לקלף את הקליפות האלה ולהסיר אותם מעל הילד בעודו קטן. צריך הרבה תפילה. הרבה תפילה. של חינוך ילדים צריך המון תפילות והמון דמעות, כדי שהילד באמת בסופו של דבר יגיע למסלול, למסלול ישר. מי שרואה מה שקורה היום, זה הלב נקרא לחתיכות. אי אפשר לכעוס על הילדים האלה, אי אפשר לשנוא אותם חלילה. צריך רק לרחם עליהם ולהתפלל עליהם שמסכנים יגיעו לדרך המלך, כי באמת רבותיי, הניסיונות שקיימים היום בדור שלנו, רבותיי, זה לא שערום אבותיכם. זה ניסיונות הכי קשים שיכולים להיות. ואני אומר לכם, אני עומד ומתוודה. אני כאן עומד לפניכם, לפני ארון הקודש ולפניכם, קודם כל לפני השם יתברך. אני אומר לכם, אני בטוח ב-100%, לא 100 מיליון, שאם אני הייתי נולד בדור הזה, אני לא יודע איפה הייתי נמצא היום. אני לא הייתי מחזיק מעמד, ואני כל היום מחזיק את הראש למעלה ואומר שכות תודה שלא נתת לי להיוולד בדור הזה. אני לא הייתי מחזיק מעמד, אני מכיר את עצמי, לא הייתי מחזיק מעמד. מה לי כאלין על ילדים אחרים שלא הצליחו? שום פנים באופן. אני יכול רק להתפלל עליהם ולהבין אותם, ולנסות להתפלל ולהתחנן לקדוש ברוך הוא שיערה על אירוח תהרה ממרום. ואנחנו רואים רבותיי את אלה שמתחזקים ממולים, וממריאים ונוסקים הרבה הרבה מעל הרבה אנשים שהיו דתיים כל החיים שלהם. במקום שבעלי תשובה עומדים צדיקים גמורים אינם יכולים לעמוד. אז יש לנו ניסיונות. אכילה, וואו, ללכת, מסעדות, ונפלה ונפנה, ולאכול ולשתות, ווואלה, לעשות כוסיות, ואיך אמר לי מישהו, הרב, אנחנו עושים שוטים. אצלנו בישיבה עושים שוטים. שוט של יביע עומר ושם שוטים. דופקים בשולחן, היי, היי, והמלך והמן ישבו לשתות, והעיר שושן נבוכה, חורבן העולם, שותים, שותים עם תת, משוגעים, מאבדים את השכל. אני הייתי בטוח תמיד, אני הייתי בטוח ב-100% שאנשים נהנים מלשתות וודקה, שזה טעים. פתאום אני שומע בשיעורים, הרב, אתה יודע, וודקה זה מסריח. כן, לברכים, הרב, אני לא יודע, לברך או לא לברך, אז שמעת שותה? לא, זה בשביל הסטלה. יפה. מוזר ומעניין. אתה מבין? גועל נפש, אבל שמה ישראל, נעשה ונשמע. עזוב, לא אכפת לי שזה מגיעים, נעשה ונשמע. אל תדאג, עוד מה אתה תשמע. קודם תעשה, אחרי זה אתה תשמע, הכל, אתה תשמע את זה סטריאופוני. הכל יהיה בה. פתאום אתה מחייך, איך כתוב שם? כי ייתן בכוס עינו, יתהלך במשרים. דורשת הגמרא במסכת סוטה, כי ייתן בכוס עינו. אומר רש"י, אדם שנתן את עיניו בכוס ושתה כוס, ולא משנה יין או ערק או קוניאק או ויסקי, או קח לך סמים, נטף ושחנת וחלבנה, זה בכלל לא משנה. כי ייתן בכוס עינו יתהלך במישרין, אומר רש"י, כל העולם, אומרים חז"ל, דומה עליו כמישור. מסביר רש"י מה זה דומה עליו כמישור, הכל מותרים לכם שרואים לכם, הכל ישר, הכל מותר. אין אסור. אין אסור. זאת אומרת, רבותיי, שאנחנו רוצים להביא את עצמנו למצב של סדלה, של אין עולם, שאין דין ואין דיין, מאבדים את השכל. רבותיי, מי שיודע, כשלומדים תורה, חז"ל לימדו אותנו, ישמר לך פן תשכח את השם אלוקיך. ולא יהיה בך אל זר. איי, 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 ולא יהיה בך אל זר. תיזהר שהקדוש ברוך הוא לא יהיה זר אצלך. והגמרא דורשת את הפסוק שמה, ש... איך כתוב שמה? לא הפסוק הזה. אז אומרים שאסור לאדם
איך הגמרא מביאה את הפסוק. טוב, ברח לי, אני אזכור את הפסוק, אני אמר אותו, בעזרת השם. אז אדם צריך להיזהר ש... אל תפנו אל האלילים. או, זה הפסוק. אל תפנו אל האלילים, אל תפנו אל שמדעתכם. אתה מפנה את הקדוש ברוך הוא מהדעת שלך. יש קטע שאדם רוצה להזיז את הקדוש ברוך הוא כאילו אלו אין אלוקים. אמר נבל בליבו אין אלוהים. הנבלות הכי גדולה, רבותיי, בשביל לעשות אותה צריך להגיד אין אלוהים. למה? למה הרשע רוצה לומר שאין אלוהים? כי אם יש אלוקים אז אני... אז אני מסכן. למה הוא מתכחש לבורא? כי אם יש אלוקים אז אני מסכן, יהיה דין ויהיה דיין. יש דין ויש דיין אז אני בבעיה. אז מה עושים דבר ראשון? לא עבדו ישראל אל העגל, אלא כדי להתיר להם הראיות בפרסיה. רבותיי, תשמעו את המילים, אני אומר לכם פה מלא, מלא דברים, שבכל מילה פה זה עולם ומלואו. לא עבדו, תחשבו על המילים, לא עבדו. תלכו עבדו עבודה זרה, למה? כדי להתיר להם הראיות בפרסיה. זאת אומרת להראות, אין אלוהים, וממילא אפשר ללכת עם כל אישה שאני רוצה. זה השורש, כשחזל מצאו את השורש האמיתי, למה הם עבדו לעגל? זאת אומרת, אדם, כל תאוות שבעולם, כדי מה? כדי מה? להשכחיש את הבורא כדי שיהיה מותר לו הכל. אישה תעמוד ברחוב ותצרח על ילד, על איש שעומד ברחוב, איך אתה מניח לילדים תפילין? הם קטינים, מי אתה בכלל? איך אתה מעיז? זה אסור לך חוקית. תגידו, אני ברוסיה, אני נמצא עכשיו בתוך האינקוויזיציה, מה הולך כאן? אז הילד עונה לה, הילד עונה לה לטיפשה הזאת, למזרובה הזאת. הוא אומר לה, גברת, אף אחד לא הכריח אותי, הוא עמד פה, אני רציתי. אתה תסתום את הפה שלך! מה מפריע לך שהוא מניח תפילין? אם היה פה נוצרי שהיה מחלק פה כתבי הברית החדשה, היית פותחת את הפה שלה? רבותיי, העולם הזה התחרפן על כל השכל. הפגנות של שמאל עזויות, של אנשים מטורפים שעוצרים את נתב"ג. רבותיי, חרדים היו יושבים על כבישים פשוטים בבני ברק, בפשוטים, סתם כבישים, עם נרות ושרים. ואנחנו לא הצדקנו את זה, לא הסכמנו. למה אתם עוצרים את התנועה? רבותיי, באו שוטרים עם אלות, שברו אותם, מכתזיות, השפריצו עליהם חומר מסריח, פירקו להם את העצמות. מה עשו למתנחלים, רבותיי, בזמן שפינו את גוש קטיף? מי שזוכר את המילים של אותו נבל שר המשטרה, לא יודע מה הוא היה, לא זוכר מה הוא היה, הקליטו אותו והוא לא ידע. אפס סובלנות, תשברו להם ידיים ורגליים. נגד חרדים, נגד מתנחלים. מי זה הלוחמים הכי גדולים? לא מתנחלים. השבוע נהרג, שם יקום דמו, אותו יהודי יקר, חייל בן 23 מבית אל. איזה מלאך היה, איזה בעל חסד, שמעתי עליו, נקרע ליבי לחתיכות. נקרע לי הלב, רבותיי, אחד הלך ומסר את נפשו בשבילנו, כל אלה יושבים פה וכל עם ישראל, להגן עלינו. ועומדים בחוץ, הרשעים האלה, שמאלנים מפגינים נגד מה שצהל עושה בג'נין. אז למה אתם רוצים צבא? למה אתם מבקשים שחרדים יהיו בצבא? בשביל מה שנעמוד כמו בובות שירו עלינו? לך אתה שירו בך, יא אהבל. על מה ועל מי צריך צבא? לא הבנתי, לא להיכנס לג'נין, לא להיכנס לעזה. תן לצבא רובי מים. תנו להם רובי חיצים. תנו להם לשחק באבא ואמא, תגיד, מה אתם רוצים מאיתנו, משוגעים? לא נורמלים, רבותיי, זה מת... אני לא מצליח כבר להכיל את זה, אני מתפוצץ. עד כמה אפשר להיות משוגע? ואנחנו אוכלים ובולעים את כל הב... אין, רבותיי, זה רק משיח יגאל אותם. זה, אני אומר לכם, זה צרה צרורה. שולטים בנו אנשים רעים וחטאים לשם מאוד, אנשי סדום ועמורה, אנשים שכל מוחם שטוף בזימה וניאוף. כל המוח שלהם זה מצעדי גאווה, כל המוח שלהם זה בעד ערבים ושונאי ישראל, כל המוח שלהם זה נגד יהודים, נגד תורה, נגד תפילין, נגד שבת, נגד כל דבר. הלו, יש דין ויש דיין. רבותיי, יש דין ויש דיין. מלכות הרשע מהרה תעקר ותשבר ותחלם ותכניהם במהרה בימינו ברשע כולה, כי בעשן תכלה או כי עשן תכלה, כי תעביר ממשלת זדון מן הארץ, זה עניין של זמן. לקראת הסוף תמיד תראו הנר מאיר הכי חזק. תראו תמיד אנשים שמספרים לכם שמישהו שלפני שהוא מת, בוא נה, הוא היה כזה נראה, פתאום הוא היה חי. כתוב בחז"ל, שנר השם נשמת אדם לפני שאדם מת, הוא נראה מאוד חזק, כי זה השלבים האחרונים, ופתאום הוא מת. וככה זה קורה. כתוב בזמן המשיח, הם יקבלו את השיא של הכוח שלהם, כי זה לפני, זה הגזיסה שלהם, זה לפני הסוף, ופאה!
אנחנו בסוף. אותה אנחנו בסוף. הרגעים הללו לא נעימים בכלל, קשים מאוד. אבל כל אחד מאיתנו צריך לדעת. איפה העיניים שלי צריכות להיות? שם למעלה. איפה העיניים שלי צריכות להיות? להתפלל על החיילים, להתפלל על כלל ישראל, להתפלל. היום היה פיגוע עוד פעם עם מח שמם ויאבד זכרם. הם לא נגמרים הרשעים הללו. הם לא נגמרים עם מח שמם ויאבד זכרם. וניקיתי דמם, לא ניקיתי. רבותיי, הגמרא אומרת, חז"ל אומרים, תחת הנחושת העופרת דוד כסף, תחת הנחושת דוד זהב, אומרים חז"ל, אבל אוי להם לאומות העולם שאין להם תקנה. תחת הנחושת דוד זהב, אבל תחת רבי עקיבא וחבריו, מה הם יתנו? אין להם תקנה, ברור עולם הולך לרסק את כל אלה שהציקו לעם ישראל. כל הנוגע בעם ישראל כנוגע בבבת עינו של הקדוש ברוך הוא. אז צריכים לדעת, יש תהליך, התהליך קשה. הצעדים האלה שאנחנו נמצאים בהם עכשיו, רבותיי, עם הרי גורל, אנחנו נמצאים ממש במה שנקרא חבלי לידה. חבלי לידה הם כואבים, הם קשים לאישה. אבל מאחורי זה יש ילד שהולך לצאת לאוויר העולם, מתחילים חיים חדשים. אנחנו נמצאים בחבלי לידה, משיח צריך להיוולד. הקשיים הם קשיים, ואנחנו לפני הסוף. אבל רבותיי, מי ישרוד? מי יהיה אותו אדם, רבותיי, שיזכה למלך ביופיו תחזינה עיניך? מי זה יהיה? אותם אנשים שהיו נאמנים למלך, למלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, שלא התפעלו מכל השטויות של כל הלאון מטורפים הללו, שנשארו נאמנים לקדוש ברוך הוא גם שביזו אותם ברחובות. התחלת לחזור בתשובה, מה זה, אתה עם גיפה, מי מת? מה אתה מניע תפילין? מה אתה משוגע? מה אתה לא נורמלי? מה אתה שומר שבת? חרפנת לגמרי? צריך להתחרפן בשביל לשמור שבת? צריך להיות מחורפן מי שלא שומר שבת? צריך להתחרפן בשביל לעשות מצוות, לקיים מצוות, לחיות כיהודי בארץ ישראל? אני המשונה. אני המשונה, אני שנמצא בארץ ישראל, באדמת ישראל, באדמת האבות, שממשיך את המורשת הגדולה, שכל אחת שעומדת ופותחת את פיה ומוציאה את כל התינופת מהפה שלה ומדברת נגד תורת ישראל. תבדוק באבא אבא אבא שלה, מי היה? כולם היו חרדים, משושלת למעלה. מי שינה את הדרך? אנחנו או הם? כל המשנה ידוע לתחתונה. אנחנו צריכים לתת להם דין וחשבון? אני צריך להיפגע מהם? אנחנו לא נפגעים מפגועים, רבותיי. אין לי מה להיפגע. אני צריך ללכת בגאווה יהודית. אני זה שמקיים את התורה. אני הוא זה שמקיים את המצוות. שמעתי השבוע ארגון שנקרא אחים לנשק. וואה, יש ארגון ארבעה אמהות, עוד מעט צריך להקים גם ארגון שלושה אבות, עוד מעט יהיה ארגון שני לוחות דברית, ארגון אחד אלוקנו, צריך בכלל חזק מאוד. אבל ארגון אחים לנשק, הם אמרו לשר הביטחון כמדומן, אני לא יודע למי, שמכיוון שנגמר חוק הגיוס, הם מבקשים עכשיו לגייס את כל החרדים, ואם לא, הם עותרים לבג"ץ. אני כבר אמרתי לכם את זה כמה פעמים, ואני אומר לכם עוד פעם. אם זה תלוי בי, אני מחר אומר לכל האברכים ולכל בחורי הישיבות ללכת ללשכת גיוס מכה אחת כולם. חסידי גור, חסידי בלס, חסידי... רבותיי, אני מציף את כל הלשכת גיוס בחרדים. ואנחנו כולנו באנו להתגייס. שיהיה מה להגיד. מה הם אמרו בזמנו הטיפשים האלה? הכסף שאתם נותנים לחרדים זה ממש נורא בעיום, זה במקום לתת לבתי חולים. יודעים לעשות את זה, זה אלופים. אין כוח אדם בבתי חולים. נתנו לחרדים את הכסף. והכסף שנתתם בשביל לקנות שחקן בכדורגל זה לא גנב לחלים. והכסף של הכדורגל והכדורסל והכדורעף והשחייה והאירוויזיון והפסטיבלים ופסטיגלים וכל הכסף שאתם מוצאים ביום העצמאות ויורים זיקוקים בארץ במיליוני מיליוני עשרות מיליוני ומאות מיליוני שקלים ואיפה במות הבידור וכל השטויות זה לא בשביל החולים. רגע אחד, לא סיימת. השמאל הפרוע הזה הלכו ועשו הפגנה בנתב"ג. רבותיי, אמרו להם, יש מלא טיסות של חולים שבאים לפה שמחכים
מפה לחוץ לארץ או מחוץ לארץ לפה, מחכים לניתוח הזה כבר, בסכנת נפשות. הם צריכים להגיע. דיברו עם הראש שלהם, לא קורא, לא זוכר איך קוראים לו, ולא כדאי להזכיר את שמו, גם לא מעניין אותי. בא לצא את שם אותם על שפתיי. אתם יודעים מה הוא אמר? לא חולים, לא מתים, לא חיים, לא מעניין אותנו אף אחד, שימותו כולם. כל עוד יש פה דיקטטורה, לא מעניין כלום. איזה צדיקים! לחיי בית המשפט. והכי מצחיק, אתם, אני רוצה, אני פשוט לא יודע, אולי אני מפגר, אני רוצה לשתף אתכם, אולי אתם רואים מה שאני רואה? בית המשפט אמר שנתניהו, זה לא מעניין אותי יותר מדי, אבל לראות את השקר, אמר שנתניהו הוא מזוכה מהתיק של השוחד. רבותיי, כולם קמו וחולקים על השופטים. מה פתאום, איך הם אמרו דבר כזה? יצאו על השופטים, איזה מילים. רגע, לפני דקה אמרתם שהשופטים זה מקום ראשון. חבר'ה, השופטים גם צריכים לעשות מה שאנחנו אומרים. זאת אומרת, מי בראש? אנחנו נשלוט פה על השופטים, איך כתוב שם? ואי בימי שפוט השופטים, דור ששפטו את שופטיהם. רבותיי, המצב הוא מזעזע. לא מעניין אותם מהמשפט, לא מעניין אותם מכלום. הם רוצים לשלוט על כל דבר, על הפסיעה שאתה עושה. הם רוצים לקחת את החירות של כל אחד ואחד מאיתנו, שאנשים יבינו את זה. אני רוצה שאנשים יבינו על מה אני מדבר, רבותיי, מדובר פה באנשים מטורפים. אנשים שלא בוחלים בשום דבר, המשטרה איתם, מערכת המשפטית, הכל איתם. המדינה של אבא שלהם. אנחנו צריכים לדעת. רבותיי, שהניסיונות, למה אני מביא את כל זה? הניסיונות, רבותיי, בדור הזה, מבית ומחוץ, אנחנו מצאים בין פטיש לסדן. מה שאתה לא עושה, יהיה נגדך טענות ותלונות. לא מעניין אותי מכלום. יש לי כיוון אחד ודעה אחת. רבותיי, בזמן החורבן, שעם ישראל הלך בשבי, אתם יודעים לאן הם הלכו? הם הלכו לבבל. אחרי החורבן, היו בשבי של נבוכדנצר, לקחו אותם לבבל, אחר כך חרש מהמסגר. אתם יודעים מה יצא בבבל? תלמוד בבלי. אתם יודעים מה זה תלמוד בבלי? מישהו יודע, יש לו מושג מה זה תלמוד בבלי, על איזה עוצמה מדובר? כל התורה שלנו. והפלא הגדול, רבותיי, דווקא שם, בארץ החשוכה הזאת, אחרי החורבן הגדול, אחרי הגלות הנוראה, כולם הולכים בשבי, דווקא שם צומחה לה התורה הגדולה ביותר. איך זה יכול להיות? הייתכן? והגמרא אומרת, אנה בבלה את טיפשי. הבבלים טיפשים. אמתו דיית ובערעה חשוכה, אמרי מילי דמחשכן. הם יושבים בארץ חשוכה, יודעים מה מקרה ארץ חשוכה? שם החום, שם זה גיהנום. הבן ישחי אומר שהוא היה גר בבבל. הוא היה נקרא רש גלות הזה בבל. הבן ישחי, עליו השלום, הבן יוסף חיים, זכות הגנות בישראל, שהיה קודש קודשים, היה נותן בשבת שיעור דרשה לאלף איש, בלי מיקרופון. שבת, מה מיקרופון? והקול שלו היה נשמע בגאווה וגאון. בגאווה וגאון. כשהוא נפטר, הבן שלו דיבר, אמרו לו, לא שומעים אותך. אמר להם, אבא שלי, שכינה הייתה מדברת מגרונו, היה נשמע. רבותיי, כל מי שישב שם, היו אנשים שהיה להם העבודה שלהם בדרשה של הבן איש חי, לעבור עם קערות ענקיות של מים קרים ולחלק לאנשים מים, הם היו מתים מחום. והבן איש חי אומר, החום שבבבל אי אפשר לתפוס אותו. הוא אומר, היינו יושבים בגגות לקבל טיפת אוויר. אי אפשר לנשום מרוב הבל, מרוב חום. מזעזע. והגמרא אומרת, אני בבלה את טיפשי. עמתו דיית ובערה חשוכה, אמרי מי לידי מחשכה. אנשים בארץ חשוכה אומרים דברים שהם חושך. אבל מה יצא לנו מהחושך הזה? המדרש, וחושך על פני תהום, אומר המדרש שכל יושביה יושבי חושך. אומר המדרש, כל אלה שעוסקים בתורה שבעל פה, בתלמוד בבלי, החיים שלהם מרים כתוצאה מהחיכוך ומהקושי של ההבנה, אבל בסופה רואים אור. ומתי דווקא בחושך, שם מגיעים לאור הגדול. אני רוצה לומר לכם שדור חשוך כמו שלנו היום, הרבה זמן לא היה. אבל אני לא יודע אם היה אי פעם. חושך ענן וערפל. אני השבוע הייתי בצפון. תקשיבו טוב, אתם לא מאמינים מה שאני מספר לכם. בעלת הבית מספרת לי. כבוד הרב, יש לי חברה, אני הייתי בפקיעין, ולמעלה יש מעלות תרשיחה. אתם יודעים, מעלות ותרשיחה. אומרת לי הרב, במעלות גרים שם ערבים, יהודים, דרוזים, נוצרים, כל מין על מינו, יכול לעשות מעשות. בקיצור, הבן של חברה שלי, רבותיי, תשמעו מה שאני מדבר איתכם, הבת של חברה שלי נמצאת שם בגן.
הבת חוזרת הביתה ביום שישי, בוכה, ילדה בת 5. אומרת לה, אמא, מה קרה? אומרת לה, אמא, הייתי אמא של שבת. נו, אז למה את בוכה? את יודעת מי היה אבא של שבת? מי? אחמד. מה? גוי של שבת. אחמד, אבא של שבת. רבותיי, שמעתם? היא יהודיה, והיא מבינה בילדה בת 5. אומרת לה, אמא, איך גוי ערבי, אבא של שבת? אומרת לי, יוצאת ילדה מעגל. שמעתם? שבוע אחרי זה, מי אבא של שבת? רוני כהן. עם מי? עם פאטמה. רבותיי, תגידו לי, לאן אני הולך? אני רק רוצה שנייה לעצור את המרוץ המטורף הזה. לאן אנחנו מגיעים? יש גבול לטמטום ולאטימות או לא? אסור להניח תפילין? ארגון נגד ברית מילה? ארגון נגד קבורה. אתם יודעים את זה? רוצים לשרוף גופות בקרמטורים. נגד, אני לא יודע כבר נגד מה הן. הכל זה חופש. חופש הדת, חופש הבטטה, הכל חופש. איך שאתם מגיעים למשהו שלא מוצא חן ביניהם? לא, זה. זה כבר משהו שזה כפייה חרדית. אני לא יודע כבר מה להגיד לכם. אני אומר לכם, רבותי, אנחנו נמצאים בתוך תהום מטורפת. מי שלא יתפוס את הראש שלו היום וידע איך פה לחנך את הבנים שלו, רבותי, שנה הבאה, עוד מעט בפתח, ילדים חוזרים לבתי הספר, לגנים. איפה תשים את הבן שלך? איפה תשים את הבת שלך, גברת? היא תגדל עם פאטמה, עם מוחמד, עם מחמוד, עם חמודי, עם דרובי. עם מי היא תגדל? יכול להיות שהבת שלך תגדל עם איזה אחד שמחר יהיה מחבל. עם מי את הולכת לגדל את הילדים שלך? ספרי לי. נוצרים בתוך הגן, ילדים עם צלבים, עושים שבכל יום. יש לי תלמיד בישיבה, אמא שלו גננת. אתה יודע מה היא מספרת? ילדים באים לגן סנדוויץ', נקניק, ועל זה חמאה וגבינה צהובה. האמא שלו, אני לא יודע אם כדאי להגיד את זה, אני לא אגיד את זה. לעשות את זה מרומות, אני לא יודע, חפשו את זה. אתם לא מבינים על מה אני מדבר איתכם, אתם מזעזע. פשוט הלב נקרע לחתיכות, מה היה, מה מסכן, מה עשה הילד הזה שאת מביאה לו לאכול נקניק עם, עם בשר וחלב, שורפת לו את הנשמה, מה עשה הילד? רבותיי, על ירח המזבח צפונה. איי, הקדוש ברוך הוא שונא זימה. הקדוש ברוך הוא, רבותיי, הקיץ הוא לא בפתח. אנחנו בתוכו. אנחנו נמצאים בעיצומו של קיץ. איזה ניסיונות. תגידו אתם, רבותיי, יש רגע ללא פגע. יש איפה לשים את הראש. יש איפה לשים את הראש. כמה צריך היהודי להיות חזק אם אתה באמת אוהב את השם. אח שלי, אתה אוהב את השם. לאהוב את השם זה לא להגיד אני אוהב את השם. אם אתה באמת אוהב את השם, תתאמץ בשבילו. אני יודע שזה קשה. אין מישהו שלא קשה לו. יש כאלה חושבים, מה אתה הרב, לך לא קשה. שטויות והבלים. יש גמרא. הגמרא מספרת שהבאיה, הבאיה זה היה אורש לקיש, אני לא זוכר, אחד משניים היה הולך בדרך וראה שזוג הולכים. אחד הולך פה ואחד הולך את שם. פתאום היא אומרת לו, זה יער, זה איסור ייחוד. היא אומרת לו, הוא אומר לה, תגידי לי, לאן את הולכת? אמרה לו, אני לשם, לכיוון ההוא, אבל בינתיים כל הדרך ישר, אחר כך אני צריכה לפנות. יש לי איזה דרך שעה. אמר לה, אורחין רחיקה וצוותין בסימה. אתם יודעים מה פירוש? הדרך רחוקה והצוותה, מאוד כיף. בואי נלך ביחד. אמר הרב, אני אלך אחריהם, שהם לא ירגישו, ונראה מה הם עושים, שלא ייכשלו בעבירה. הוא הולך אחריהם, הם לא שמים לב בכלל, הוא הולך מהצד, אף אחד לא רואה אותו. הם הולכים ומדברים, הלוך ודבר, הלוך ודבר, הלוך ודבר. הוא מנסה לראות אולי איזה עבירה, אולי איזה מגע, כלום. מגיעים לצומת דרכים, זו פה נאמר לה, אחותי, היה כיף ביחד, תודה רבה, ביי, הוא פנה ימין, היא שמאלה להתראות. רבותיי, מדברים פה על, על אמורה, על אמוראים. כל אמורה שכתוב בגמרא, אם אינו יכול להחיות מת, לא כותבים את השם שלו. הוא הולך ברחוב, אתה רוצה שכתבו את השם שלך בגמרא, יש מת, אתה אומר לו, קום, הוא קם, אתה יכול להיכתב בגמרא. כל אמורה שמוזכר בגמרא יכול להחיות מת. אם לא, אין סיכוי שכותבו את השם שלך בגמרא, זה הטסט. נסו בדרך להחיות מתים, רק שלא תהרגו חיים. אפשר. אותי התנא, האמורה הזה רואה, והוא הולך וכולו בצער. הוא תוחז במשקוף של הדלת, מוריד את הראש ובוכה. למה? הוא אומר, ריבונו של עולם, איך זה יכול להיות? הרי אני יודע על עצמי, שמוע המורה, אם אני הייתי הולך עם הבחורה הזאת, הייתי חוטא איתה. איך יכול להיות שבחור צעיר, בסיר רתיחת הדמים, אני מבוגר ממנו פי כמה, וואלה, יוצא מזה כזה חלק.
אבל אני יודע שאני הייתי נופל, אז אני כזה אפס, אז מה אני שווה? חיי מתים, רחמים רבים, סומך נופלים, וואלה, תראה מה זה, ניסיון כזה לא הייתי עומד. אתה או סבא, בא אותו סבא, חזל אומרים שתמיד שכתוב סבא בגמרא זה אליהו הנביא, מה אמר לו? תשמעו מה אמר לו, כל הגדול מחברו יצרו גדול ממנו. אומרים חזל שזה נאמר על זה, על העריות, כמה שאתה יותר תלמיד חכם, הניסיון של העריות אצלך הרבה יותר קשה. אז מי שמדומיין וחושב שמי שרב וכולי אין לו יצרים, הוא מבולבל על כל השכל שלו. יש לו יצרים בדיוק פי 100,000 מכל חילוני. 100,000 דרגות מעליו. אתם יודעים, חילוני יכול לעמוד מול בנות שהן נראות, השם יעזור. אין בגדים. והוא לא מרגיש כלום, כאילו הוא חי בתוך הבלגן הזה. אבל אחד שהוא יראה שמיים ושמור, ופתאום הוא רואה כזה דבר, אתם יודעים מה קורה לו? הוא מקבל פצצה שהוא לא יודע איך לצאת מזה. מה אנשים חושבים לעצמם? שמה, שיש פה מישהו שעשוי מפלסטיק? מה, חרדים עשוי מחומר אחר ממה שיש לך? אין להם את היצרים שלך. אח שלי, אבל לך יש זקן. אח שלי זה גודל, עוד פעם אני מחבלים ממטרות, בלי לזבל, בלי כלום. תשאיר את זה ככה, תוך שבועיים את הבן לדן. שבועיים, אח שלי. עזוב את הבלבולי מוח. זה לא העניין, לא המראה חיצון. שמתי כובע, המעיל לא מועיל, והכובע לא קובע, והזקן, אל תסתכל בזקן על מה שיש בו, אח שלי, זה לא זה. תדע לך דבר אחד. הכל זה עניין של מלחמה. כי תצא למלחמה על אויביך, איזה פרשה זאת, מספיר פרשת, כי תצא, מה מדובר שם מיד? וראית בשביעה שאת יפת תואר. עיקר היציאה למלחמה בעולם הזה, רבותיי, זה העניין של נשים, נשים, נשים. ותדעו לכם שמה שלא הצליח בלעם. מי ראיתי כותב את זה? אחד הראשונים, לא זוכר, אולי הרמב"ן, לא זוכר. הוא כותב ככה. תדע לך שבלעם מההתחלה רצה לבוא ולהגיד לבלג שיוציא את הבנות לחטוא ולזנות עם עם ישראל, כי זה בטוח יפעל. אבל הוא רצה שהוא יקלל, והוא אמר שהוא לא רוצה להציע לו את זה. אתם יודעים למה? מואב היו מאוד צנועים. רבותיי, כל הגויים היו צנועים. מואב היו מאוד צנועים. שימו לב מה כתוב שם. למה דוד המלך בא בקהל? מישהו יכול להגיד לי, דוד מלך ישראל הוא מואבי. לא יבוא המוני ומאבי בקהל השם, גם 10 דורות לא יבוא בקהל השם, זה כמו ממזר. אין גישה, אין כניסה, מואבי והמוני אין להם תקנה. למה דוד המלך כן נכנס? בגלל שחזל אומרים, עמוני ולא עמונית, מואבי ולא מואבית. לא יבוא מואבי, המוני הוא מואבי. עמוני זה זכר, אבל כל התורה דיברה כמעט בלשון זכר. אז מה הקשר? אומרים חזל, זה לא הסיבה. תחת אשר לא קידמו אתכם בלחם ובמים. למה הקדוש ברוך הוא גזר עליהם? לא יבוא המוני ומאבי בקהל השם תחת אשר לא קידמו אתכם בלחם ובמים. אומר מסכת עבודה זרה. אומרת, איש דרכו לקדם ואין אישה דרכה לקדם. מה זה אומר? זה לא צנוע שאישה תצא לגברים ותגיש להם אוכל ושתייה. זה גורם לזנות. גבר יוצא. ממילא כשהתורה אמרה, לא יבוא המוני ומואבי בקהל השם תחת אשר לא קידמו אתכם בלחם ובמים, מי היה צריך לקדם אתכם? ולמה התורה ציפתה שיקדמו אותנו בלחם ובמים? מה קרה? מה, אנחנו חברים שלהם? לא, תראו התורה, כמה התורה טובעת את העניין של הכרת הטוב. מי זה המון ומואב? מישהו זוכר מה ההיסטוריה שלהם, מאיפה הם באו? מלוט. לוט היה עם שני בנותיו, מי שזוכר, במערה, והוא היה איתם במגע, ונולד לו מהבת אחת, המון היא קראה לו, המון מהעם שלי, היא הייתה יותר צנועה מאחותה, והיא אמרה מואב, מאב! זאת הייתה מזרוב על כל הראש, מצד הגאווה. מואב, מה אתה? אתה מתבייש טבעי, מה? זה המון וזה מואב. מה הם היו צריכים לזכור? שאברהם אבינו הציל את אבא שלהם. תבינו עד איפה. אז איך אתם לא מקדמים את עם ישראל בלחם ובמים? מי היה צריך לקדם? אומרים חז"ל? איש דרכו לקדם ואישה דרכה לקדם. אתם יודעים, כתוב במדרש, יש מדרש פליאה. תשמעו איזה מדרש יפה. מדרש פליאה אומר שכששרה אימנו הגיע אברהם אבינו, אברהם אבינו היה באוהל, נכון? והיה אברהם אבינו אחרי מילה, ובאו המלאכים, הקדוש ברוך הוא בא לבקר אותו, נכון? בא הקדוש ברוך הוא לבקר אותו ביום שלישי למילתו, והיו מלאכים, 3 מלאכים, שלושה אנשים צווים עליו, והיה אברהם רוצה קדם פתח אוהל ונשלחו ארצה. מה הם שאלו אותו? ויאמר, היה שרה אשתך, ויאמר הנה באוהל.
מדרש פליאה, כאן אותרו עמון ומואב לבוא בקהל נשותיהם. מה הקשר? לא באמת, מה קשור עכשיו לסיפור הזה? תשובה, שרה גילתה לכולם את הסוד. למה שרה לא יצאה לתת למלאכים אוכל? הנה באוהל, אישה לא מקדמת, רק איש. אז מכאן למדו את ההלכה. זה הציל את עמון ומואב. אז עכשיו מחכים שמה יצאו לנו באוכל ומה? הם לא יצאו. המונים לא באים מכאן לשם. מה עם המונית? אין עליהם טענה, היא אישה. ואישה היא צנועה. הנה באוהל. היא לא צריכה לצאת לגבר. ממילא הם לא נאסרו לבוא בקהל. מי זו רות המואביה, איש או אישה? ברוך השם לא הייתה מצד הגאווה, נשארה אישה. וממנה יצא דוד, המלך ישראל חי וקיים. זה המשיח שלנו. תסתכלו מה שהולך כאן. רבותיי, מתוך הצניעות שלהם לא היו מוכנות לצאת החוצה. גויות! היו גדורים בעריות עד שבא בלעם ופרצם. הוא יגיד להם ללכת לזנות, אין מצב. מה הוא עשה? הלך וניסה כביכול לקלל, הראה לכולם שזה לא הולך. ואז הוא אמר לבלק, תשמע, אין לך ברירה אחרת אלא להוציא את העם שלך לזנות. מה? בלק הזדעזע, בלק היה חרדי. גוואלד! שגץ! שגץ על הראש שלך, יא מעבוד. אתה רוצה להרוג את העם הזה או לא? כן, כן, מה צריך לעשות? שלח את הבנות, בלק ראשי תיבות בנות לכו קצר, ובלעם ראשי תיבות בנות לכו עימיני, ויאללה, צא לדרך אח שלי. הכל בסדר. מה תעשה? גמרא, מסכת סנהדרין. מה תעשה? אומרת הגמרא. כאן זה אחד הדברים שצריכים גם לפתוח את הראש שלנו. אתם יודעים? אור החיים הקדוש. עכשיו הייתה הפטירה שלו השבוע, יום שלישי. זכותו יגן עלינו ועל כל ישראל. אתם יודעים מה אומר אור החיים הקדוש? ויחל העם לזנות את בנות מואב. איפה זה היה? בשיטים. אומר אור החיים הקדוש, מה קרה? שעם ישראל יצאו לטייל. לטייל, ואז נפלו. איפה טיילו? אם היו מטיילים במחנה ישראל, הכל היה בסדר. יצאו מחוץ למחנה ישראל. אומר אור החיים הקדוש, כאן זה הנפילה הגדולה. אדם שיוצא מחוץ למחנה ישראל, יוצא למקומות שנמצאים שם אבון ועבירה, גויים, גויות, אל תצפה, אל תשאל שאלות למה. אנשים, רבותיי, ראיתי מישהו כתב יפה, אומר, קודשי קודשים שחיטתן בצפון. אומר, אנשים אפילו שהם קודשי קודשים, איפה השחיטה שלהם? נוסעים לצפון. שם שוחטים את כל הקודשי קודשים. הוא היה קודש קודשים, חזר לפה, אהבל מדאורייתא. מה קרה? זרק את הכל. לא אמרתי שהצפון לא טוב, אבל יש מקומות, אנשים אומרים, אני הולך לבית מלון. אך שיד, יש פסוק בתורה, ויהי בדרך במלון, ויפגשהו אדוני, ויבקש המיתו. מכיר את הפסוק הזה? אני רוצה לשאול אותך שאלה. מה יש במלון? אכפת לי, אני לא מסתכל. צדיק יסוד עולם. מה יש במלון? לא, אני רק ישן שם. תגיד לי, זה מלון דתי? לא, אבל... אני עוד לא מדבר על האוכל שיש שם. תגיד לי, אתה נמצא במלון שיש שם חילונים, ובמדרגות עולות נשים עם בגד ים ויורדות. זה בסדר? הכל תקין? אתה מסתובב שם במקומות, אתה בודק, ללכת, לא ללכת, מותר, אסור. איפה העיניים שלך ירצדו? איפה תתרסק? תחזור הביתה, המוח שלך פתאום מתהפך לכיוון אחר. הלו, יצאת ממחנה ישראל, יצאת מהמקום שלך, הלכת למקומות שלא צריך ללכת, אל תשאל אחר כך שאלות. עם ישראל הלכו לשם, מה אומרת הגמרא במסכת סנהדרין? מה אמר להם בלק? תשמעו איזה מחוכם היה החמור הזה. תיקחו אישה אחת, שתשב, עם ישראל יצאו לטייל, אז תעשו דוכנים, בסטות עם אוהל, קובה, אוהל סגור, בחוץ תשב אישה זקנה, בלי שיניים, לא מי יודע מה, אין יותר מדי, לא סחורה שלי, בסדר? שבת בחוץ חייכת, בא לך למות, אתה מעדיף להיות עיוור, רק לא לראות את המזרובה הזאת. והיא אומרת לך, אתה רוצה לקנות, אז מוכרים כלי פשטן וכל מיני דברים כאלה, ואנשים באים לקנות, אז היא אומרת לך, בטח אתה צמא, כנס בפנים, יש לנו... על חשבוננו, on the house, יין, על הכפק. הוא נכנס בפנים, איזה יין? זה יין של גויים, יין, נסך. הוא שותה מהיין, מי יושבת בפנים? צעירה יפהפייה, לבושה במינימום, והיא אומרת לו, להיים.
הם שותים לחיים כוס ועוד כוס, ואז רבותיי, עם ישראל נופלים איתם בעבירה של זנות, וגם היא נותנת לו לפני זה, אומרת לו, אתה רוצה להיות איתי? אין בעיה, שתחווה לבעל פאו. תעשה את העבודה של בעל פאו, ויצם את ישראל לבעל פאו. אתם יודעים מה זה בעל פאו? לא משתחווים. זה עבודה זרה הכי מאוסה והכי בזויה בעולם הזה. אתם יודעים מה עושים? הגמרא אומרת, מה זה בעל פאו? פוערים לפניו, מה זה? נותנים לבן אדם לאכול סיר חמין, שיקבל שלשול, ואתה צריך לעמוד חוץ מכבודכם ולשלשל על המוח של הפסל. וזה נקרא עבודה, עבדת אותו. מי שעשה דבר כזה חייב מיטה. הגמרא מספרת מסכת עבודה זרה שהיהודי טיפש אחד, שהוא אמר, אני אבזה את העבודה זרה שלהם, אני אבזה אותה. הלך, עשה מה שעשה, ואחרי שסיים לעשות את הצרכים, שהוא כינח את עצמו אחרי הצרכים באף של הפסל. הוא חשב שהוא מבזה אותו, אמרו לו, וואלה, אתה מחמיר. לא היה לנו כזה מחמיר כמוך שעבד כל כך טוב את העבודה זרה. אתם הבנתם על מה אני מדבר? מה שקורה היום ברחוב זה בעל פאור. מה העניין של עבודה זרה בעל פאור? כתבו בעלי המוסר. אתם יודעים מה בעניין בעל פאור? איזה מין שטות זאת? תדעו לכם רבותיי, שכל עוד אפילו שיש חילונים, חרדים, חוף מעורב, הכל מעורב, שימו לב רבותיי, שירותים, נשים, גברים. נפקה מינה שלי, גברים, נשים, שירותים. תשמע, תשמע אח שלי, יש גמולות, השירותים. אתם יודעים מה זה בעל פאור? No limit. אתם יודעים מה זה? ללא גבולות, אח שלי. הדבר הכי מוגבל בעולם כשאדם, תשמע, רוצה את הצניעות שלו ואת הפרטיות שלו, רוצה להתפנות, תשמע, אם הוא יודע שיש מישהו באזור, ישר נרתע. אח שלי, אין גבולות. הצרכים שלך על הפסל, יד אנשים, כולם מסתכלים, אוכל את החמין, מתפשט, בר מנן, נעל, אבו אבוק, פי לא עושה מה שאתה עושה. אבל אין גבולות, פורצים הכל. זה מה שקורה היום דרך אגב, פורצים הכל. גברים, נשים, מצד הגאווה, אבא, אמא, אמא, אבא, סבתא, סבא, סבא, סבתא, אל תשאל. סבתא, איך נקרא לך, סבא או סבתא? סבא, סבתא. אתה יודע מה, תקרא לי את שתיהם. נראה לי שאני גם סבא וגם סבתא. זה דואה שלי, דופלקס. אתם מבינים? עולם של מפגרים איבדו כל כיוון. הלו, תדע לך, העולם הזה עולה, עלה על סרטון ומתרסק לחתיכות. הגענו לתקופת בעל פאו. רבותיי, אנשים מאבדים כל קשר לזהות שלהם. אני כבר לא מדבר ליהדות. כשמאבדים קשר ליהדות ומאבדים קשר עם הבורא לאט לאט, מאבד קשר גם עם הזהות שלך. מי אני? אני לא יודע. תגיד לי, מי אתה? לא יודע, איך הגעת לפה אתה? אנשים מאבדים זהות. זהות מאבדים. שמעתי סיפור. שתיים היו בבית מרזח. שתו, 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 ואיבדו את הכיוון. פעם אחת אשתו אמרה לו, תשמע, מישהו רואה אותו שהוא שותה ערק, הערק שם ויש לו קש עד פה. הוא אומר לו, מה אתה עושה, תגיד? אבל אשתי אמרה לי, תרחק משתי החריפה. אז הוא ממרחק שותה המבול. אחד הגיע לבית מרזח, הוא רואה אותו, הולך על שתיים, על הידיים הוא הולך. תביא כוס, הוא אומר, למה אתה, תעמוד ישר. הוא אומר, לא, אני נשבעתי שהרגליים שלי לא ידרכו יותר במקום הזה. אז הוא לא דורך עם הרגליים, הוא בא על הידיים. ברוך השם, יש שיטות, יש משוגעים. אז היה שניים שוטים, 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 פתאום אחד אומר לשני, מה קורה ממך? אמרו, משה, משה מאיפה? פתח תקווה, פתח תקווה? וואלה, גם אני פתח תקווה, איזה רחוב? וואלה, רחוב המעפילים, וואלה, גם אני מעפילים, איזה מספר? מספר 20, וואלה, גם אני, איזה דירה? אומר לו 9, אומר לו גם אני. מה מתברר? שזה אבא ובן. הוא אומר לו, זה יכול להיות שאתה גרה בבית שלי. הוא אומר לו, זה את הזהות שלו, יודע איך קוראים לו, יודע מי זה הבן שלו, הוא לא יודע איפה הוא גר. טמבל! אתה פשוט לא מבין מה אתה עושה לעצמך, אתה מאבד זהות. רבותיי, היום כל החיים זה לאבד זהות. בן לא יודע אם הוא בת או בן, הוא לא יודע מה להחליט. בהמשך דרכו, אולי אני אהיה בת, אולי אני אהיה בן. הבת תהיה בן, הבן עם הבת, השומר שבת, הבן עם הבת. הסבא לא יודע אם להיות סבתא, הסבתא לא יודע אם להיות סבא. אף אחד לא יודע מה הוא רוצה מעצמו, והבן אדם נמצא בתוך הזהות שלו, הוא לא יודע אם הוא רוצה להיות בזהות, אז הוא שותה כל מיני משקעות לשוחרה, הוא לוקח סמים, מאבד את השכל. כולם מאבדים זהות זה בצורה כזאת, אבל תכלס כולם בורחים מהזהות שלהם. יש רק מקום אחד. רבותיי, אבל רק מקום אחד, ששם האדם שומר על זהותו, לא שינו את שמם, לא לשונם, ולא מלבושם, ראשי תיבות שלם, שם, לשון, מלבוש. יהודי אף פעם לא שינה את השם שלו. אני לא רוצה לשנות זהות. איך קוראים לך? אברהם, לא אברהם, אברהם.
אברהם, אברהם, משה, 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 מה זה משה? איך קוראים לך? צ'יקו. שהוא צ'יקו, מה זה זה? זה חטיף? מה זה צ'יקו? צ'יקו זה משה! צ'יקו זה לא משה, משה זה משה. ויאמר השם אל צ'יקו לאמור, מה אתה אומר? תגיד לי, אתה הסתובב לך בורק במוח שלך. משה, שהוא צ'יקו, אתה שמעת פעם, צ'יקו? מה זה השטויות הללו? איך קוראים לך סטיב? ואולי תקרא לעצמך קרטיב, מה אתה אומר? מה האנשים נפלו על השכל? תגיד לי, מה אתה משנה את השמות? הוא נהיה בעל מקצוע, הוא משנה את השם שלו. תשמע, בשם הזה אני אתפס יותר חזק. שער יהודי, אל תשנה את השם, שכנת בבלת המוח. לשון, הוא משנה פתאום את הלשון שלו, דבר כמו יהודי, דבר כמו יהודי, תפסיק עם הבלבולי מוח שלך. לפעמים אתה שומע אנשים אומרים מילים? מבחינה פלונקיצ'ונקיצ'ונקיצ'ו, הוא לא יודע אם בעצמו היא מבינה מה היא אומרת, לא יודע מה הוא אומר, הוא לא יודע מה הוא, תשאל אותו מה זה, הוא בכלל לא יודע מה זה, הוא לא יודע, כשמעתי אומרים ככה, גם אני אומר ככה, דבר עברית, תפסיק לבלבל לנו את המוח, דבר איתנו בשפה היהודית, מה חז"ל לא דיברו מספיק יפה, שצריך להמציא לי שטויות. מחיי השפה העברית, בן יהודה, מה היה לחיות אותה, מה היא הייתה מתה? בעל הסולם, עליו השלום, רבי יהודה לבא שלג, זכותי הגדול כל ישראל אומר, היה בן אדם אחד הולך ברחוב, בריא, סוס, סוס! פתאום קופצים עליו, מנהלת צילם בונס, משכיבים אותו, עושים לו מכות חשמל, עושים לו אחיה. מה אתם עושים? אחיה! אבל הוא חי, תוכל לתת לכם בוקס, להעיף אתכם. לא, לא, הם חיים אותו. הוא אומר, זה אותו דבר, השפה העברית הייתה חיה, הם עשו לה אחיה. מה אתה עושה? רבותיי, מה זה שאני לוקח פירות והופך אותם להיות עם סוכר, איך קוראים לזה? איך קוראים לזה? ריבה? קשקוש בלבוש. השם האמיתי של זה זה מרקחת. מה למד בן יהודה? תשמעו מה הוא עשה. מה הוא עשה בן יהודה? כולם מכירים את המילה ריבה. הגמרא אומרת, מהי ריבה? ריבה מרקחת. הגמרא עושה שם מיעוט וריבוי. אז הגמרא אומרת, מהי ריבה? מה ריבינו בזה, בדברים שאדם יכול לקנות בכסף מעשה? ריבה מרקחת. אז הוא מה עשה? מהי ריבה? חז"ל אמרו, ריבה זה מרקחת. תפענו וודצ'אק. איזה ריבה? מרקחת זה מרקחת. ריבה? אין מילה כזאת. אבל הוא יחיה את השפה העברית, ברוך השם. מה היינו עושים בלעדיו? באמת, אולי הם מדברים צרפתית. פסיק בלבל את המוח. רבותיי, יש לנו שפה יפה. תראו בתורה איזה דיוקים, איזה דקדוקים. כל מילה כל כך מדויקת וכל כך נפלאה. לכל מילה יש שורש, רבותיי, כל השפות שבעולם. מי שילמד מסכת נדרים יראה. הרן, במסכת נדרים, הרן זה, שם לא לומדים רש"י, לומדים רן. שם הרן כותב, רבותיי, שכל שפות שבעולם. אין להם שורש ענף ושום קשר למציאות. הם כולם הסכמות אומה ולשון. הם הסכימו שלחלון קוראים Windows. הם הסכימו, אני יודע, שלדלת קוראים דור ולקוף מונקי ולהוא דונקי לחמור. הם ככה הסכימו. בשפה העברית, רבותיי, לכל שם יש משמעות אמיתית בעצם השם שלו. ותדעו לכם שכך נברא העולם על ידי האותיות. כשיוסף בא לפרעה ואמר לו, אני יודע 70 שפות, והוא דיבר איתו, אז פרעה היה מבסוט, פתאום אומר לו, יש עוד אחד, אחי. איזה שפה? אמר לו, עברית. אמר לו, מה זה? אמר לו, זו השפה שהקדוש ברוך הוא בראית את העולם, אהבל כמוך. את זאת אתה לא מכיר? את האימא של השפות אינך מכיר. אז זה יוצא שאתה לא יודע כלום. כי היא, הם, כל השפות. ממנה יצאו כל השפות, ממנה נפרדו כל הגויים ללשונותם בגוייהם. זו השפה היחידה. אמרנו, אל תגלה לאף אחד שאתה יודע. עם השפה הזאת השם ברא את העולם. אנחנו יהודים, לא שינינו, לא שמנו, לא לשנו, לא מבושנו. יהודים אלה מכנסי מלבוש, מכנסיים עם חורים. למה צריך חור במכנסיים? לא הבנתי. שייכנס אוויר. טוב, צריך לעשות חור בראש גם קצת לאוויר נראה לי. איבדנו את השכל שלנו לגמרי. מתלבשים כמו גויים, מסתפרים כמו גויים, עגילים כמו גויים, קעקועים. ראיתי מישהו, חשבתי זה עץ. ברגע האחרון קלטתי איזה בן אדם. הוא היה בלי גופייה, אתה רואה הכל. אמרתי, וואי, עץ זז. יואו, בסוף זה בן אדם. השתבח שמו, מזל שהוא זז. מזל שהוא זז, אם לא הייתי שם על העץ מודעה.
מה הולך כאן? תגידו לי, זה מטורף. תגיד לי, מי אתה מנסה להיות דומה? כל... אני אומר לכם, יום אחד הייתי באיזה, שיהיה בריא, הבן שלי שמואל, לקח אותי לאיזה מקום בפתח תקווה. אמרו, הרב, תבוא לדבר. בחצר יושבים איזה 30 חבר'ה, ואני מדבר איתם. אמרתי להם, לא שמתי לב אפילו. ישב שם אחד כולו קעקועים. אמרתי, תדעו לכם, מי שעושה קעקוע בגוף שלו זה איסור דאורייתא, וכתובת קעקע לא תתנו בצרכים. כל כתיבה זה איסור דאורייתא. ואמרתי להם, שתדעו לכם, כתב קעקע, מי שעושה זה משועמם, אין לו מה לעשות עם החיים שלו. אין לו מה לעשות, שם קעקוע בגב. תגיד לי, אחד עשה נשר על הגב שלו. איפה הנשר? מה, שמו, אני רואה אותו. על מי שילמת נשר? על זה שמאחוריך היה אהבל, הולך בים, וכולה, קלוט איזה נשר, אחי. טומטם, היחידי שלא נהנה ממנו זה הוא, האבל הזה. הוא שילם עליך 8,000 המטומטם, שרפו לו את העצמות, כאב לו, והוא בשבילך מת על קדושת שמך, אחי. תבין איזה מטומטם. אז אמרתי להם שזה, וואלה, הוא קם. פתאום אני רואה אחד כולו קעקועים. אומר לי, כבוד הרב, נגיד לך את האמת, וואלה, מה שאמרת מילה במילה. זה אמת, כל פעם שעמם לי, אני משתגע, הולך לעשות קעקוע. אני לא יודע איך להסביר לך את זה, אבל אתה אמרת דברים, אני לא יודע שאתה יודע את זה. אמרתי לו, צריך להיות גאון בשביל זה? פשוט. מה יש לי עכשיו? מה חסר לי בחיים שאני צריך פה? נמלה. אני אשים נמלה אמיתית שתלך לפחות. הוא שם פה פרפר, תגיד להם טומטם, מה אני צריך את זה? מה זה תורם לי? שמישהו יגיד לי. וואי, איזה נמלה. תעשי טוב, אל תלך, תשארי פה. אמר שלי, לא תלך, והיא תיקבר איתך ביחד, והיא תבוא איתך לגנום, והיא תעיד עליך הנמלה הזאת. על מה אתה חי? רבותיי, אני לא מצליח להבין את הטיפשות הזאת. אני כן מצליח להבין. לא, אני מבין. אני מבין שבן אדם שאין לו מה לעשות בחיים שלו, הוא חייב בזבז כסף, ולעשות דברים בשביל למלא את עצמו בריקנות שלו, אין לו מה למלא. מי שלומד תורה, לא עושה קעקועים, לא בגב, לא בזנב. אין לנו זמן לשטויות האלה ולראש, וזה לא מדבר אלינו, וזה איסור דאורייתא, וגם זה לא איסור דאורייתא, לא היינו עושים, כי זה לא מדבר אלינו. זה טיפשי לחלוטין, שכל אחד מאיתנו ידע, רבותיי. כשלומדים תורה, שהולכים עם השם, שהולכים עם התורה, יש לך זהות. יש לך תעודת זהות, אח שלי. היום יש תעודת זהות ביומטרית. אתה יודע מה זה? זה כבר לא איזה משהו שאפשר זייף, זה, רבותיי, תעודת זהות של יהודי אפשר זייף. אי אפשר לזייף למשפחותם, לבית אבותם. התורה נתנה לך תעודת זהות, הר ובני, השמעוני, ה' בהתחלה, י' בסוף, י' כ' שבטי יה, עדות לישראל, חותמת של הקדוש ברוך הוא היהודי. יש לי תעודת זהות, אח שלי, איזה תעודת זהות יש לאדם שלא הולך עם הזהות שלו? תגידו לי אתם, מי הזהות שלך? מי הזהות שלך? גויים, רשעים, אנשים נבערים מדעת, טיפשים, אנשים רעים וחטאים, שונאי עצמם, שונאי העולם, רבים עם כל מי שקיים, כל מהותם זה אני ואפסיד, מצידי כל מי שלא הולך איתי בדרך, שירמס, שיהרג, שיעלה מהמפה. תסתכלו על זה, אני לא מבין, השם פתח לנו את העיניים, אותה לא היה דור כזה, שהדברים הוא כל כך ברורים. היום, אתם יודעים, זה הכי מבין, בזה אני מסיים. הגרא אומר, הגרא מבינה, אתה יודע מה זה, המשיח לא יבוא אלא בדור שכולו חייב אלא בדור, או בדור שכולו זכאי, הוא אומר הגרא, לא יהיה בתקופת המשיח. הוא אומר, זה יהיה תקופה של צירוף, לא יהיה מישהו שהוא באמצע. אתה תראה בדיוק מי הרשעים ומי הצדיקים, יפרדו לשני מחנות, או כולו זכאי או כולו חייב. אין באמצע, כולם יברחו הצידה, או שיברחו לצד הזה או לצד הזה, אין באמצע. רבותיי, שתבינו על מה אנחנו מדברים, והיום זה בולט יותר מבולט, זה הולך ונבנה לך מול העיניים, ואתה אומר, ריבונו של עולם, מה הולך כאן? מי שלא רואה זה לא עיוור, רבותיי, זה כבר לא עיוור, זה אחד שנמצא במכת חושך שהוא גם לא ממשש. היום גם במישוש אתה מרגיש את המצב המטורף הזה. במכת חושך היה מכת וימש חושך, גם לא קמו איש מתחתיו, יעני הוא כזה חושך שאפשר למשש אותו, זה סוג של חושך שאנשים מאוד, בוא הנה, מי ששומע אותם מדברים, ולא קולט, אני מפחד את מהם, מביאים 10 ילדים. לי יש למשל ילדה אחת, 2 כלבים, 4 חתולים. נעים להכיר. משפחת כלביהו, חתוליהו. ממש נעים להכיר. הרוב קובע, 4 חתולים, 2 כלבים, זה 6, והיא והבת שלה. 2 מול 6. תגידו לי רבותיי, יחיד ורבים הלכה? ורבים, יופי, חזק וברוך. טוב, יפים. אתה שומע אותה מדברת, אתה אומר לעצמך, בוא נה, זה בן אדם נורמלי, איבדה את הכיוון שלה.
רבותיי, לפתוח עיניים ולהתחיל להבין, מי שחי חיי תורה הוא מלך. מן מלכי רבנן, רבותיי, זה לא בדיחה, זה לא אמירה לבתי אבלים, להזכרות בשביל, וואו, כן, הרב אמר דברים. הרב אמר דברים אמיתיים שכתובים בתורה, שהוא מודרך על פיהם, שהוא חי על פיהם, שהוא מנסה להחיות את בניו ואת בנותיו על פיהם, הוא מנסה לנסוע על הקו הזה. וגם אתה צריך להיכנס לקו הזה, כי זה הקו היחידי, הקו היחידי האמיתי שיש בעולם הזה. כל שאר הקווים, רבותיי, כולם פסולים. אין משהו אחר. אין דרך של אמצע. חצי, חצי, אין דבר כזה. אין חצי אמת. כמו שאין חצי כשר, אין דבר כזה. אין חצי אמת, אין חצי כשר, חצי צדק, אין דבר כזה. חצי צדק זה פשיעה שלמה. חצי כשר זה טרף גמור. אין חצי דתי. צריך להיות ירא שמיים. אם ההלכה אומרת לא, זה לא. גם אם זה לא נוח לך. אין מה לעשות. אבל אני, אבל, אין אבל אח שלי, אבל, אין אבל, הלכה אומרת לו, מה אתה רוצה שאני אעשה? אתם יודעים, היה איזה אדמור אחד, לא זוכר, אחד החסידויות, הוא ראה שבחסידויות, ככה יש חסידים עשירים ברמות על, עשירים, אני מדבר איתכם, עשירים אגדיים, אנשים שיכולים לעשות חתונה של 5,000 איש, כל מנה 500, 600, 700 וגם 1,000 שקל. לעשות חתונה ב-10 מיליון. האדמו"ר ראה שזה גורם לקינה בין אנשים, הוא אמר מהיום כל החתונות פשוטות. כל החתונות פשוטות. גם אם אתה עשיר הכי גדול, חתונה פשוטה. אתם יודעים מה קורה לעשיר? בא לו למות. הוא רוצה ככה לעשות כמו אחשוורוש, להראות העמים והשרים את יופיה, כי טובת מראה היא להראותו את ראש של כבוד מלכותו. תשמע, יש לך כבר עניין, יש לך כסף. אז אחד העשירים בא לרבה. הוא אומר לו, רבה, אני רוצה לעשות חתונה מאוד מאוד עשירה. אומר לו, אבל אני לא מסכים. אומר לו, אבל יש לי הרבה כסף. אז הוא אומר, אז תקנה לך אדמור חדש. יש לך כסף? תקנה לך אדמור חדש. פה? לא. מה אתה חושב שהוא עשה? קדחת, חתונה בבני ברק, בוויז'ניץ. 65 שקל מנה. אתם מבינים על מה אני מדבר אתכם? זה החתונה. מה אתה אוכל? אל תשאל. לא צריך לשאול אח שלי. מה, תשאל שאלות שלא תשמע שקרים. תכנס אח שלי. תבול ותצא. בעזרת השם יתברך, תתפלל לצאת, ויום טוב עושה לאוהביו, וצאתו בשלום מן הקודש. תתפלל שתצא חי. הכל בסדר. אבל רבותיי, חתונה פשוטה. אתה אדמור, יש לך אדמור, אמר לך מה לעשות, נגמר. אדמור יכול לקרוא היום לתלמיד שלו, בוא הנה, כן. תמכור את הבית. מה? אין שאלות. תמכור את הבית, קח את המטלטלים שלך, אתה עובר עכשיו לארצות הברית, יש לך פעילות שמה, תקנה שם דירה, אני אומר לך איפה, שמה תתחיל לעבוד. אין, הוא אפילו לא עושה ככה. כן הרב, יוצא החוצה, מוכר את הבית, נוסע לארצות הברית, עושה את העבודה. אין שאלות בכלל, הרב אמר לי כבר הסרט, אין שאלות, רבותיי, זה לא מתחיל. השם אומר, למה? ככה. כי ככה אני אמרתי. אבל יש לי כסף, קנה לך אלוהים חדש. אותי לא קונים בכסף. אני אמרתי, הוא אמר, ויהיו ציבה ויעמוד, בזה זה נגמר. אין שאלות. סע קדימה. רבותיי, אנחנו צריכים להיות נאמנים לקדוש ברוך הוא. זו מלחמה. זה לא קל. יש נפילות. בדרך נופלים. פתאום הצלחת, אבל אחרי שנפלת, כואב לך הלב, כמה השם אוהב את הכאב הזה. כמה הקדוש ברוך הוא שמח ברגעים האלה שיהודי כואב לו שהוא טעה. שהוא מרים עיניים למעלה ואומר, סחטאתי ריבונו של עולם, אני לא אקרא עוד פעם. והוא מקבל עצמו והוא עומד, עוד פעם הוא עולה. זה שמחה גדולה, אומר הבעל שם טוב, אין שמחה יותר גדולה מזה אצל השם יתברך. כל אחד מאיתנו רבותיי ידע, נמצאים בתקופה, גם קיץ, גם ימים בין המצרים, תקופה קשה לעם ישראל בכל הדורות, אבל איך כתוב שם? עת צרה היא ליעקב וממנה, מהתקופה עצמה יבשע, זה מה שיגרום לנו את הישועה. אז כל אחד יאסוף את עצמו. אל פחד, לך קדימה אח שלי. נדע לך שאתה תצליח. ברור עליו יהיה איתנו ונזכה לגאולה שלמה. במהרה בימינו. אמן ואמן. חזקו ואמצו. לא נחים ולא שוקטים. אז יש לנו ככה, בעזרת השם עכשיו יוצא עוד ספר שקוראים לו תומר דבורה. מי שיודע, הספר של הרמק עם ביאור נפלא. שהספר הזה, רבותיי, מדבר על 13 מידות של הקדוש ברוך הוא, ללמוד מהם איך להתנהג, בפרט עכשיו בין המצרים, ימים של בן אדם לחברו, מי שרוצה להיות שותף, סך הכל אנחנו צריכים 10 אנשים, שכל אחד תורם סך הכל 500 שקל, ויש לו זכות בספר הזה.